שלום! מה העניינים? אנחנו הפטריוטים, תודה שבאתם. זה לא מובן מאליו בינינו. זה לא מובן מאליו. תראו איזה עניבה. אמא, איך העניבה? בסדר? תראו והתקבצו, באו במיוחד בשבילכם, גבירותיי ורבותיי. איתמר פליישמן! מה זה היה היסוס הזה? לא, כי יצא לי בן גביר, כמעט יצא לי בן גביר. אוקיי, ברוך השם. מה נשמע? בסדר, מה איתך? טוב, איך אתה? וואלה. מזמן לא ראיתי אותך. געגעת? מהבוקר. כן? היה געגוע במהלך היום? היה געגוע, כן. שמח שאתה פה, תודה שבאת. הרב דרור אריה, גבירותיי ורבותיי, מה נשמע? תשמע, אני מאז אוהב את זה שאתה כל פעם שואל את אמא על העניבה. כן. כיבוד הורים. כיבוד הורים. משהו, משהו. זה אנחנו כזה... ככה אנחנו. אני מקווה שהכל בסדר עם אלדד יניב שרצה להוריד אותך, שנרגענו. אתה בשידור. כן, הכל בסדר לגמרי. בני ציפר! שימו לב להתאמה, זה גול והכל. גם אני מסתכל, איזה יופי, זה פשוט... וגם בפינת השמאלני המוקה והמוקה נמצאת דינה דיין, שגם תדעי לך שיש גוון של סגול בכיסוי ראש שלך. נכון. שאנחנו פשוט, אם יקחו איזה שוט של שלושתנו, זה נפלא. לא, הסגול, שימו לב, הסגול זה הכחול והאדום ביחד. של ארצות הברית. זאת אומרת שאנחנו לא יודעים, ביידן או טראמפ. יש סיגליות בעונה הזאת של השנה? יש הקפות. התשיעי בכל נובמבר. בדיוק. אלא אם כן דיוויד ברוזה הונה אותה. אוקיי. טוב, רבותיי, אם זה בסדר, וגברתי, אם זה בסדר מבחינתכם, וזה בסדר מבחינתכם, יאללה. בואו נתחיל. אני מחויב לעמוד על האינטרסים החיוניים לקיומנו ולעתידנו. וכך אמשיך לעשות גם עם הממשל האמריקני הבא. כך צריך לנהוג ראש ממשלה בישראל. לא בהרכנת ראש ולא בהתרפסות, גם לא בהירות, אלא בתבונה, באומץ לב ובזקיפות קומה. טוב, למי שלא שם לב, אז חתמו פה אישור של הכנסת על הסכם השלום עם בחריין. כן, יש שלום עם בחריין. קצת מסכן השלום הזה, לא נותנים לו מספיק תשומת לב, לא מתייחסים אליו. זה לא יפה. אז הנה אנחנו פותחים איתו. ופליישמן, תגיד אתה, בוא תן לנו קצת מילות ברכה. מה? איזה מילות ברכה? סתם. יש לי מילות ברכה. אני מאוד אוהב שלום, באופן כללי, באמת. יש לי חולשה לשלום, וזו בשורה אדירה לעם היהודי. אבל כאילו אותי צחיק יותר ברעיון הזה, זה לדבר על ביידן עכשיו על מה שהוא אמר, או שאתה רוצה לשמוע את זה אחר כך. איזה ביידן תזכיר לי? נתניהו דיבר שם על ביידן ועל הקשר הטוב שלו עם שתי המפלגות, וזה תמיד מצחיק אותי לראות פוליטיקאי שכאילו הוא אומר משהו שהוא לא באמת רוצה להגיד ולא מאמין בו, אבל הוא חייב להגיד אותו כראש ממשלת ישראל. אבל הוא באמת בקשר טוב עם ביידן. אבל לא עם הדמוקרטים, וזה סבבה, אני שמח שהוא לא בקשר טוב עם הדמוקרטים. אגב, גם קרא לו היום ג'ון ביידן, אבל בסדר, קורה, זה לא, אתה יודע, לא צריך פה כל דבר. בוא נחכה לראות איך ביידן יקרא לגנץ, ואז נשפוט. אוקיי, הרב, כן. זה קצת, אותי הצחיק התגובה של יאיר לפיד, שהוא אומר לביבי איך לנהל את הקשרים עם ארצות הברית. יש לנו את זה אגב, קונטרול? ואתה יודע, זה מדהים, יותר משיש, אני אומר, לנו אינטרס לשמור על היחסים טובים עם ארצות הברית, גם לארצות הברית יש אינטרס מאוד חשוב לשמור על יחסים טובים עם המדינה הכי יציבה במזרח התיכון. וביבי מנהל את זה בצורה מושכלת. אם הוא היה, אם נגיד אם טראמפ היה נבחר על ידי התקשורת והוא היה ישר יוצא בהצהרה, אז כולם היו תוקפים אותו. הוא שומר כל הזמן על ראש מעל המים והוא מגיב כמו שצריך. זה קצת מצחיק כי אנחנו בשנים האחרונות הצלחנו להרוס את מה שנקרא הדו-צדדי, זאת אומרת, היחסים הטובים שלנו עם שני הצדדים בארצות הברית, כי באמת מדינת ישראל, ואני לא אומרת שבצורה לא הגיונית, כי הגיוני היה לעוף על טראמפ, הוא עשה פה דברים שאף נשיא אחר לא עשה, ומי שאומר משהו אחר, קשקשן ובאמת מדבר רק מפוזיציה. יחד עם זה, יש לנו עכשיו נשיא דמוקרטי עם ממשל לא פשוט. זאת אומרת, הסגנית שלו הולכת לתת פה מה שנקרא שמאל ישראלי קיצוני אפילו, עם דרישה לחזור לשולחן המסע ומתן עם הפלסטינאים, ומי שלא מבין שאנחנו בעידן חדש, צריך להתעורר. ביבי עשה פה קצת תרגיל מצחיק. טוב, טוב. קודם כל, איך אנחנו יודעים? כל מה שאת אומרת, אנחנו לא יודעים אם הוא אכן. יודעים דברים שנאמרו. מה שאפשר, גם אף אחד באמריקה לא טיפש.
וכולם רוצים באמת ישראל חזקה, מה זה אכפת להם, איך זה, איך מחלקים שם את הקולות בתוך, כמו שאומרים, בתוך ישראל, בתוך המזרח התיכון. הם רוצים מזרח תיכון חדש עם ישראל חזקה, ואני חושב שביידן לא יהיה כל כך שונה מטראמפ מבחינה זאת. מה טראמפ עשה רע לאזור הזה? לא, אני לא אמרתי שהוא עשה רע. הוא עשה שלום, אז למה זה לא ימשיך בשלום? אבל יחד עם זה, אתה שומע את ההתלהבות ברמאללה, אתם שומעים את הדברים, אתם שומעים את הפלסטינאים מדברים היום. הם רוצים. לא כמו שהם דיברו, וגם האיראנים מתחזקים. אז כאילו הציר הזה שברמאללה, איראן... הבעיה היא אחרת בעיניי. כל מי שעוקב אחרי הפוליטיקה האמריקאית, אוקיי, אפילו לא מקרוב, כן? אני לא אעמיד את פניו, אבל כל מי שעוקב רואה שלמפלגה הדמוקרטית חדרו, ולא בשוליים שלה, אלא לאט לאט לתוך המיינסטרים, עזבי את המסע ומתן עם הפלסטינים. גורמים שחלקם אנטישמיים לחלוטין. חד משמעית. ואלה שלא אנטישמיים הם אנטי-ציוניים, והשאלה הגדולה, המאוד גדולה שתהיה כאן זה אם טראמפ, אם ביידן הולך להיכנע להם, ואם ייכנע להם אגב, הבעיה לא תהיה שלנו, היהודים שחיים בישראל. הבעיה תהיה של היהודים בארצות הברית. הם אלה שצריכים לדאוג. מי שעשה את הבלגן בבחירות הקודמות, זה היה אובמה מול ישראל. מי שהסתכסך איתנו, זה היה אובמה, ולא אנחנו איתו. ואני מקווה מאוד שביידן לא יחזור על הטעות של אובמה. ביידן עצמו לא, אבל סובבים. אני רואה את הדברים בצורה אופטימית, הצד האופטימי של הדברים. יהודות ארצות הברית באמת התנקרה מאוד לישראל בעקבות, בגלל שהם נגד טראמפ, ואנחנו בעד טראמפ, אז היה נתק גדול. אני חושב שזה הזמן עכשיו שביבי דווקא יחבר את עצמו בחזרה ליהדות ארצות הברית, והכל יהיה בסדר. אין לו ברירה כל כך. Our position is clear. We want to protect the franchise of the American people. We want an honest, accurate, lawful count. We want maximum sunlight. We want maximum transparency. We want every legal vote to be counted, and we want every illegal vote to be discarded. טוב, הוא לוחם, רבותיי. טראמפ הוא לוחם, הוא לא מוותר, הוא הולך עד הסוף. ואני כל הזמן מקבל הודעות שבוויסקונסין זה ככה, ובמישיגן זה שמה, וכל מיני דיווחים וכל מיני עניינים. מה אתם אומרים? אני אומר, סליחה שאני לוקח פשוט הדיבור. בבקשה, אתה... עצם זה שהתובע הכללי קיבל את הבקשה הזאת. זה לא התובע הכללי, זה שר המשפטים שלו. זאת אומרת, זה מינוי שלו. לא משנה. אני רוצה לראות שבישראל דבר כזה יקרה. זה דבר שהוא יוצא דופן. זאת אומרת שאם אותו אדם שתקרא לו איך שאת רוצה, לקח על עצמו לטפל בעניין הזה, סימן שיש דברים בגו, ולא את כל הדברים אומרים. זה שר המשפטים שלו, כשהעוזר שלו שאחראי על התחום הזה, מיד התפטר. תראו, בישראל היו טענות נגד זיופים בבחירות, וזה הכל התמוסס ואף אחד לא דיבר על כך. בארצות הברית, אנשים לא היו מכניסים את עצמם לדבר הזה, אלמלא היו דברים בגו. אני חושבת שזה עוד פעם, לא להבין קצת, לא, חס ושלום, לא שאני מבינה משהו. באמת לא, אבל כאילו... זה שהשר משפטים הזה שטראמפ בעצמו מינה בא ואומר היום שיש, זה לא, זה כאילו עוד ציוץ, הוא רוצה לעשות מעצמו צחוק? לא, אף אחד לא רוצה לעשות מעצמו צחוק. אני מקווה שמנדלבליט לא יזמין את הוויליאם הזה לחקירה. איך עושים דברים כאלה, מתחילים לפתוח ולבדוק. אבל כמו שאמרתי, זה מראה שארצות הברית בכאוס, והיא זקוקה לידיד אמת אחד יציב במזרח התיכון, וזו מדינת ישראל. לא נראה לי שזה מה שהם חושבים, אנחנו לא בראש מעייניהם, הם לא קמים בבוקר ואומרים, אוי ישראל, אנחנו בקצה של הקצה. הנה ספוילר, גם אם היו זיופים, הזיופים הם בשוליים, בטח במדינה שיש בה 150 מיליון מצביעים ואחוז הצבעה גבוה שלא זכו כבר הרבה מאוד שנים בארצות הברית, לא יקרה כלום. טראמפ, כמו נשיא אמריקאי, וזה החוקה של ארצות הברית, כן. החוקה של ארצות הברית שהוא יכול לטעון שהיו זיופים, ובארצות הברית, בניגוד לישראל, וכן, דינה צודקת שוויליאם בר זה מינוי פוליטי בסופו של דבר, המערכת אבל באמת תבדוק את הדברים האלה. בחירות בארצות הברית זה דבר קדוש, בניגוד לישראל הם גם יעשו את הבדיקה ולא יחפו על עצמם אם היו בעיות, אבל זה ייגמר ולצערנו טראמפ ילך. ויש זמן שאתה אומר כאילו... ברגע שידבק כתם בבחירה של ביידן, כלומר בכשרות של הבחירה שלו, זה דבר שהוא הישג ענק. אפילו טראמפ לא יהיה, זה הישג ענק לרפובליקאים. כמו שזה היה סכנה לארצות הברית, שיסלול להם את הדרך חזרה. בינתיים הנשיא הנבחר על ידי התקשורת. אוקיי, אני רק מזכיר לכם, היום טראמפ עובד על טוויטר, והוא מעלה קטעים של כל מיני פרשנים שאומרים את מה שהוא חושב, הוא מעלה אותם כדי למנוע מהם לצנזר אותו. מה שמוכיח שכל הצנזור הזה וסתימת הפיות, זה כל היה קטע פוליטי לסתום לו את הפה. זה לא שבאמת טוויטר סותמת לכל מי שאומר פייק ניוז, סותמת לו את הפה ברשת. אבל מי שהם לא רוצים לשמוע אותו,
כמו נשיא ארצות הברית טראמפ, אז הם סותמים לו את הפה, לא? זה העניין. אז זה מדהים שהדמוקרטים סותמים את הפה לרפובליקן, איפה חופש הביטוי, איפה השקיפות, פשוט לא יאמן שסותמים את הפה, זה מזכיר את מה שקורה במדינת ישראל, מה שעושים לימין. א', שזה האייטם הבא, יפה. ב', שטראמפ זכה עכשיו בצפון קרוליינה, מה אתה אומר? מזל טוב. איש כוייך, נרים כוסים. נרים מולחיים. אני אומר, הוא לא מראה את כל הקלפים, והם יוכיחו את הדברים לאט לאט. לא, מה אופטימיות? אנחנו נסתדר, עברנו נסיעים יותר קשה מבנגל. לא, אנחנו רוצים את דונלד בן פריד. חכה, אולי ב-2024. אולי יחזור. לא, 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 אני רוצה, אני אומר לך שיש סיכוי. אינו, אל תגיד את זה. אני לא אומר את זה, אני רק רומז את זה. אני רומז. אני לא רומז, אני לא מבין יותר ממך. זה הערכה שלי, וזה הערכה שלך. הבנתי, בסדר. לא הערכה, אני מתפלל בעזרת השם. השם יעזור. רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, חוזרים אחרי זה עם הסיפור הזה של טוויטר וכל העניינים האלה. נרחיב בעניין. תודה, אוהב, ביי. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים, בואו נמשיך. סביב תלונות הציבור בפרקליטות, השופט בדימוס דוד רוזן עונה היום לתלונות שהגישו ארגון בצלמו ועורך הדין יוסי פוקס בדבר ניגוד עניינים של היועץ המשפטי לממשלה במעורבותו במינוי פרקליט המדינה הבא. לאחר שהנציב דן בדברים, הוא מגיע למסקנה כי אכן קיים ניגוד עניינים, וכך הוא כותב: אכן, תפקידיהם הייחודיים של היועץ המשפטי לממשלה ושל פרקליט המדינה עשויים אומנם במצבים מסוימים להביא לחשש לניגוד עניינים ביניהם. כפי שטענת בתלונתך, ובניגוד למשתמע מהתייחסותו של דוקטור לימון, סבורני כי אכן נוצר בסיס ממשי לחשש לניגוד עניינים שכזה. אלא שעל אף הדברים הברורים, הנציב קובע כי מנדלבליט יוכל להמשיך להיות מעורב במינוי הפרקליט. לנוכח הודעתו המפורשת של דוקטור מנדלבליט, כותב הנציב: אין בכוונתו לפנות בנושא לפרקליט המדינה הבא, בטל החשש מפני ניגוד העניינים האמור. אי לכך, לא מצאתי מניעה שדוקטור מנדלבליט ישמש כיושב ראש ועדת האיתור לפרקליט המדינה. טוב, כולם פה דפוסים אחד בשני. אגב, גם מנדלבליט היום הודיע לנתניהו שהוא לא מקבל את הניגוד עניינים, אז הוא הולך לפנות לבגץ על הניגוד עניינים של נתניהו, שהוא לא יכול להתערב במינויים במערכת המשפטית בגלל שהוא נאשם. דינה, כן. מי שיכול להסביר לי מה הולך פה? כאילו, התחושה שלי, ושוב אני אומרת את זה, סוף סוף הימנים בישראל רואים כמה המערכת הזאת מסואבת. אני שמחה, רק בגלל זה אני שמחה שיש את התיקים האלה על נתניהו, כי סוף סוף אתם רואים איך המערכת הזאת נראית. כמו שהיא נראית למעלה, ככה היא נראית למטה. רק שמי שנתקל בה זה השכנה שלי או אני בדרום, בתוך בית משפט פריפריאלי כזה, אז אנחנו אוכלות אותה מכל הכיוונים. ועכשיו, אם מישהו יכול להסביר את האייטם הזה ולעשות פה מורה נבוכים, אולי אתה פליישמן, כי אי אפשר להבין מה הם אומרים שם. מה שקרה זה... הוא בניגוד עניינים עם ההוא... מה זה? אני כופר באמירה שלך שהימין מבין עכשיו, אנחנו מבינים את זה מאז שהילדות שלנו... רק לא עשיתם שום דבר עם זה. עשינו. מה עשיתם? עשינו. אני מסכים איתך שנתניהו לא עשה. כלום. שום דבר. כלום. אפילו רק הזיק. ואפילו עד לרגע שקד. זה הוא לא עושה. אבל עזבי את השנייה בצד. מה שקרה כאן זה שהוגשה תלונה לנציב התלונות על הציבור למייצגי המדינה בערכאות, נציב הביקורת על הפרקליטות, שבו ביקשו לפסול, למרות שאין לו שום סמכות לזה דרך אגב, לכן כן. לא ברור בכלל מה הוא רוצה. כן, שהוא יכריז שיש ניגוד עניינים של מנדלבליט, כי יש לו עדיין תיק פתוח, לא חשוב. אבל... אני חושב... מה זה? זה גילוי הראיות מהזן הנחות ביותר, באמת. אני חושב שמלכתחילה התלונה הזאת לא הייתה צריכה להתברר, כי ברור לכל בר דעת שבין מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה, לבין מנדלבליט, פרקליט המדינה, יש חומה סינית. אין שום ניגוד עניינים, אין שום סיכוי. אל תראו, אותי הכל מצחיק. די, זה מה שיש לי להגיד. זה נגמר הדבר הזה, זה פשוט נגמר מצחיק. תראו, העניין הוא עכשיו עם כל ה... זה באמת ביושר להגיד. ניגוד העניין, אנחנו מקום כל כך קטן, שמה שלא נעשה, איך שלא נעשה, תמיד, אמא של ההוא היא השכנה של ההיא, וההוא הנשוי לבת של הזה, ואנחנו לא נצא מזה. העניין הוא שברגע שלוקחים את ניגוד העניינים ואומרים, יש ניגוד עניינים רק בצד אחד של המתרס, ובצד השני כולם טהורים, כאן הצביעות וכאן ה... יש עכשיו מטבע לשון חדשה.
חוק הפרקליטים השלובים. תמיד זה אצל הדתיים, חוק הדתיים השלובים, חוק הפרקליטים השבויים. הם שובים אותנו, הם שלובים אחד בשני, אבל זה תלוי באיזה צד אתה. כשאתה בצד הנכון, אז אפשר להתגבר על ניגוד העניינים. אז זה תקלה שצריך לתקן. כן, אפשר לסדר כמה זה, אבל כשאתה משדר משהו אחר, ימין... הלך לא, היופי פה שרוזן אמר, למה אני מעמיד למנדלבליט? כי הוא אמר. כי אני חבר שלו, כי הוא אמר חבר שלו. זה בדיוק כמו הסיפור של מלצר, אני לא יודעת אם חגי נתן היום את מלצר, אבל כאילו, זה בדיוק אותו דבר, כי מלצר, כשהוא צריך ללכת לפי חוקי הקורונה, אז אומרים שכואב לו בכיס. אבל אנחנו, כשאנחנו צריכים לבטל אירועים ולשלם קנסות וכו'. שהוא היה בחתונה, את מדברת על האירוע שהוא היה בחתונה. כן, על החתונה שלו. זאת אומרת, זה אותו סיפור, זה אותו עניין. החונטה. אני חברתי אליך כשותף במאבק למען חייהם ובריאותם ופרנסתם של אזרחי ישראל, ולא כאל שותף לפשע כלכלי וחברתי נגדם. אני ואתה יודעים היטב שבאוצר כבר קיים תקציב כמעט מוכן לשנת 21, ואני לא אתן יד למנוע אותו. טוב, שוב אנחנו בתוכניתנו מאיימים על ריק. הרשל'ה והבשל על אבא שלו, לא יודע, זה קצת מחמיר לב, לא? כן, בעיקר שהמאיים הוא גנץ, ואנחנו לא לוקחים אותו ברצינות. אבל אולי צריך בכל זאת לא לזלזל יותר מדי. מצד שני, תסבירו לי, מה זה כל התקציב הזה? הרי מה זה תקציב? הרי אף אחד לא משלם מיסים. איזה תקציב יש כאן? אל תגיד את זה. איזה תקציב? מה כל כך בוער? למה זה על זה עומד כל העניין? אתה לא מבין, בני, כמה הדבר הזה פוגע ביכולת של מועצות מקומיות, מחלקות... לא, זה דבר רציני, תקציב. זה לא צחוק, זה עובד על 1-12. הדברים פועלים. המדינה הזאת פועלת. את רואה איך בונים פה? היא לא פועלת, זה לא נכון. הכבישים כולם פתוחים בירושלים. זה לא נכון, אבל בני, תיקח את המגזר השלישי, הוא מתמוטט. כל העמותות שבעצם הם אלה שהממשלה הפריטה את כל תחום הרווחה לעמותות, העמותות נסגרות אחת אחרי השנייה. הדבר הזה הוא דבר חמור, וזה שבנימין נתניהו מרשה לעצמו לנהל מדינה כבר שנתיים בלי תקציב, וואו, זה דבר מטורף. האיום של גנץ, אבל הוא לא איום למען, זה בחירות. זה ערב בחירות, זה... כן, האמת שזה לא... האמת שזה לא זאב, זה עכבר, עכבר. לא אכפת לו מהמוצות. הוא לא כזה, כבר לא... אני מרחם עליו, האמת שלראות אותו ככה הוא מתייסר. קשה לו, חייב לרצות את הבוחרים שלו. אבל אמרת, ישראל לפני הכל. אבל איך אתה מרגיש עם זה שנתניהו התחייב לרוטציה והוא לא עומד בזה? אולי לא עומד בזה. אני לא יודע, תראה, הממשלה הזאת, היא עומדת על קרי התרנגול, הוא לא יכול לסמוך עליו. הוא נכנס למצב, יש קורונה, אנשים מתנהלים בחוסר אחריות, שמים את הבחירות לפני הכל, את המפלגה לפני הכל, כחול לבן לפני הכל, והאיום שלו זה כמו אומר, זה כמו להגיד, תחזיקו אותי לפני שאני מתאבד. שמע, האיום כמובן הוא פוליטי, הבעיה כאן זה לא מי המאיים, הבעיה מי המאוים, והמאוים זה אזרחים של ישראל. שכבר אני כבר לא יודע כמה זמן, אתה יודע, הבאתי, זה הכל נראה לי כמו יום אחד ארוך, כל הבחירות והממשלות. מסתכלים, אני חושב, בעיניים בלתי מאמינות, על זה שהממשלה שלהם, באמצע משבר שלא ידענו כמוהו לכל הפחות 20 שנה מאז האינתיפאדה השנייה, גם כלכלי וגם בביטחון האישי של האזרחים, והם עסוקים בהכל, השבירה של האמונה של הציבור, שיש איזשהו סיכוי שהממשלה או המערכות יעבדו בשבילו, תצטרך לעבור פה תיקון שאני אקח שאני, ואני באמת מתבייש באנשים האלה. מתבייש באנשים האלה שיושבים שם, והדבר האחרון שמעניין אותם זה אזרחים. אני לא יודע כמה זמן הם עוד ימשיכו ככה, אבל זה פשוט ביזיון. כל מילה של פיישמן, אני חייבת להציע הצעה. אולי זה פיצ'ר אם ביבי שומע אותנו. אם אנחנו הולכים לבחירות עכשיו, זה קטסטרופה. זה פשוט קטסטרופה. אז בואו נרגיע אתכם. רגע, לא הולכים לבחירות טוב, אבל בני את זה יודע. אבל אולי אפשר להציע לגנץ הצעה ולהגיד לו, תקשיב, בואו נרד מהסיפור הזה, כי מה שמטריד את ביבי זה ההחלפה הזאת, החלופי הזה. נרדת מהסיפור של החלופי, ובואו ניתן לנו את הזמן רגע. אנחנו הולכים, תקשיבו, אם זה בחירות, ינון, זה כמו... סון לאומי. מילה במילה מה שפלשמן אומר. בואו, כן, זה דינה, זה כמו שאני אגיד לך, בואי, תוותרי על הנכסים שלך בשביל הנגב, אוקיי? אין לי נכסים. תוותרי על, לא יודע, על משהו, כאילו, גם לגנץ זה אנשים פוליטיים, קריירה פוליטית, אתה אומר, כן, תוותר על הרוטציה. מה יש? אבל אחרת הוא הולך לבחירות והוא נמחק. בסדר. באמת אין לו אימא להם. רוצים שיאפשרו לנו לחיות, זה מה שאנחנו מבקשים. מדובר בעיר שכל כלכלתה מושתתת על תעשיית התיירות. תעשיית התיירות קרסה ונסגרה. אנחנו מבקשים מהריבון, ממשלת ישראל, כנסת ישראל, לאשר את הצעת חוק שבעצם נבנתה על מתווה מגן אילת,
שאומר, מאחר והעיר אילת היא עיר ירוקה, בואו נכניס לאילת רק אנשים בריאים, ונפתח את כלכלתה, את המסעדות, את האטרקציות, את בתי המלון, ותנו לנו לחיות. זה מה שאנחנו מבקשים. מה שיפה אצל ריקלין אגב, שהוא מפוקס בתוך הנושא, בתוך האייטם, וכל אחד שעובר שם בכיכר הבימה, זה אהלן, הוא מפגין נגדו, הוא בא אליו, הוא זה, לא משנה. טוב, אילת, רבותיי, עבר החוק היום בכנסת, חוזר לוועדה, כן יוציאו את טבריה, לא יוציאו את צפת, כן ירושלים. ים המלח, איזה... כן, ים המלח כן ואילת כן, בטוח. כן. נו, בסדר, אז הכל... אתם רואים הכל בסדר, מה אתם רוצים? כן, הוא יושב כאן על תקן, הכל בסדר. הכל בסדר. כן, כן, בואו, תוכנית טלוויזיה. לא, אבל תראו, אז בואו תיקחו את המצב. אני תמיד משווה לארצות אחרות שכביכול נראות לנו נורא נורא מוצלחות. תראו במקומות אחרים, הכל סגור. אם הייתם כל תושב אליו, ופה פותחים, אז הכל בסדר. לא היית אומר דבר כזה. בסדר. וזה אנשים שיושבים בבית כבר המון זמן. בואו שאני אגיד לך שהאיום האמיתי על אילת הוא האמירויות. כי אנשים, לא עכשיו בגלל הקורונה, אבל אחר כך באופן כללי, יהיה הרבה יותר זול לישראלים לנסוע... $140 לטוס לאמירויות. כמו שעקב. $140. זהו, יהיה הרבה יותר... וזה יהיה גם פחות. זה עוד תהיה התחרות הגדולה, ואז הם יבכו באמת. עכשיו זה עוד בקטנה. בקיצור, זה לא איזה דבר כזה מדהים להגיד את זה, ואתה יודע מה, אני גם חושבת שאלת תשרוד את האמירויות. בסדר. כי זה ישראלים, וישראלים אוהבים לרדת לאלת, אבל באמת אתמול בלילה היה תחושה של נתק כל כך גדול לשמוע את האייטם הזה, על מה אתם, כאילו... מה, איך אדלשטיין זורק את המפתחות, הכל נשמע כל כך אישי. אדלשטיין היה בסדר. בסדר, כי הוא אמר, אני לא מוכן, אבל עוד פעם, כשאתה מסתכל על זה בעיניים של תושב אילת, שמחכה לבשורה הזאת, באמת מחכה לה, וזה מה שאתה מקבל מהממשלה המשוכמת. זה חוסר אחריות של חברי הכנסת, בא שר בריאות, רוצה להעביר הצעת חוק, רוצה לעזור לאנשי אילת, למה אתם שמים מקלות בגלגלים? זה היה בתוך הממשלה, זה לא חברי הכנסת. טוב שמעכשיו אנשים התעשתו, והם מצביעים עכשיו בצורה טובה, ואילת יכולה לפעול ולנשון לרווחה, ומגיע כל הכבוד לשר הבריאות, שבאמת מנסה להלך בין הטיפות, מצד אחד לדאוג לבריאות, לא להגיע לסגר חדש, ולעזור לאנשי אילת לצאת קדימה. זו משימה כמעט בלתי אפשרית, והוא עשה את זה יפה מאוד. לא, זה עוד פעם פשוט מוטו סיפור, סיפור שבכלל לא היינו אמורים לדבר על זה, היה אמור לעבור אתמול. אבל הצרות מחשבה של חלק מהמפלגות המגזריות בכנסת, והרצון שלהם לדחוף את עצמם לכל מקום, באמת, עם אפס... עם הצפת ו... אפס, עם צפת וטבריה, כן. מה איתי? כל אחד מה איתי? מה איתי? אני לפני הכל. עזוב, אתה גם דופק את אילת, לא יוצא לך מזה שום דבר. למה אתה לא יכול טיפה להסתכל יותר רחב? קצת ותר, וגם על מה לוותר? אתם שנינו יודעים שזה הכל חווה עם צפת וטבריה. אז על מי אתם עובדים? למה הדברים לא יכולים לעבוד נורמלי, כמו במדינה מתוקנת? למרות שאני מסכים עם בני, אני חושב שאנחנו מטפלים יחסית בסדר בקורונה. המצב לא פשוט, אבל יחסית מצבנו סביר מאוד. כן, אנחנו גם רואים מה קורה באירופה, אז זה באמת יחסית לשם. בבלגיה מפנים אנשים לגרמניה. אין להם מקום בבתי חולים. בבתי חולים. אוקיי, בואו נמשיך. מי צייץ? טוב, זה טראמפ מאתגרי טוויטר, זה מה שדיברנו מקודם, במקום לצייץ פוסטים בניסוחו, הוא החל מעלה ציטוטים של עיתונאים ואנשי ממשל שתומכים בעמדתו, בבקשה שיצנזרו אותם, עשה להם כיפה אדומה, ובאמת הוכיח מה שנקרא כמה הם פוליטיים בכל הסיפור הזה של הצנזור. פה בשמאל בארץ, חבורת הבולשביקים ישר התחילו, בואו נעשה כמו באמריקה, נוריד את נתניהו על הפייק ניוז, ואת זה, וכאילו אין לדיינים כל היום. שמעתי שגם לך רצו לסתום את הפייק. אין לדיינים כבר קרא לנו טרוריסטים, והפייק ניוז, כאילו, לא, כאילו הם לא אומרים פייק ניוז, כאילו הפייק ניוז זה רק מצד ימין, אין פייק ניוז בשמאל עם כל הבולשיט שהם אומרים שם. כן, רבותיי, מי האמת שאני מסתכל על חיינון, אתה נראה קצת טרוריסט, יש לך איזה קצת זעם בעיניים, אתה צריך להיות יותר מתון, אתה צריך לעשות אבל משהו באמת עם החוקה. זה מלמד אותנו, צריך את התקשורת להוציא מהבחירות. תקשיב, הדבר... ברגל גסה... השיח... דורסים הכל. זה ממש פחות גרוע הרצל והאוטופיה שלו. מה זאת אומרת? הרי התקשורת היא עומדת לבחירות. זאת אומרת, היא עושה את הבחירות והיא עושה. היא המלכה. לא, שטרוקר עושה מהדורות שלמות על המעורבות של נתניהו בפרשת הצוללות, בלי בדל הוכחה, זה לא פייק ניוז. אז למה אותו לא מורידים מהשידור? נו באמת, כאילו, כמה אפשר להגיד לאנשים כלו קורה מבין עיניכם? כמה? למה אני צריך כל הזמן להיות בעמדת הנביא ולהטיף פה לאנשים?
למה אני צריך? למה צריכים לעשות לי את זה? אפשר להגיב? כן. אני חושבת שזה קצת יוצא מקונטקסט מה שאתם אומרים. תראו, השמאל הישראלי ראה סרט לא מזמן, שקראו לו הרשתות החברתיות בנטפליקס. והסרט הזה, כבעיה החברתית. ופתאום כולם התעוררו והבינו שאנחנו המוצר, והרשתות החברתיות עושות עלינו סיבוב וכו' וכו'. ואז כאילו אומרים, אוקיי, אם זה ככה, פייק ניוז צריך לצנזר. כל פייק ניוז. כן, עכשיו, אבל את רואה כמה פייק ניוז יש ברשת? טוויטר סוגרת את כל הפייק ניוז. את דונלד טראמפ הם סוגרים במהלך שבוע של בחירות. הם סוגרים אותו. זה הפייק. המשוואה אם זה ימין, זה פייק ניוז. ואם זה שמאל, זה טרוס. הכל בסדר. אז בסך הכל מה שאני, מה אני מנסה להגיד כאן? שבעצם הבעיה העיקרית, בסופו של דבר, היא הצנזורה. כי אם אתה הולך ואתה אומר שהרשתות החברתיות הן הבעיה, אז פה בעצם מונחת הבעיה. הדבר הגדול שלהם, והדבר הגדול שהם הביאו, זה היכולת של כל אחד לדבר ולהגיד מה שהוא רוצה. כשאני ראיתי את הציוצים האלה, המצונזרים של טראמפ, לא האמנתי למראה עיניי, פשוט לא האמנתי. זה היה, נראה לי פשוט, לא, אז היה. רגע, אבל בואו עכשיו נדבר בצורה אובייקטיבית. רגע, עכשיו אני לצידך, לצד השמאלנים. בואו נדבר, בכל זאת, נהיה ישרים עם עצמנו. יש חשיבות למי כותב את הטוויט הזה. זאת אומרת, ברגע שטראמפ כותב טוויט, יש לו יותר משקל, ואז יש מקום לצנזור, מבחינת, אם אתה חושב על זה מבחינה... למה? כי יש איזה יותר השפעה. לא, בסדר, אבל למה לצנזר? זה כמו שיש... מי קובע? שנגיד... מי קובע? בדיוק. מי קובע? לא משנה, מבחינת... מה אתה רוצה להסיק? לא, מי שקובע... אתה לא מבין שזה כמו שכל השנים בתקשורת, שהעורכים בתקשורת קובעים מי יעלה לשידור ומי לא יעלה לשידור. אז עכשיו הם עושים, אז יש את הרשתות החברתיות, אז עכשיו זה ברשתות החברתיות. אבל יש... די, כמה אפשר לסתום פיור? ברור, אני נגד שאלה מי אחראי על הצנזור. מי קובע מה משפיע ומה לא. רגע, שנייה, נתניהו ניצח בחירות הערבים נוהרים לקלפיות באוטובוסים. נו. וזה השקר. אגב, מה שהיה נכון. זה השקר. הם לא נהרו לקלפיות. נו, בכלל לא... נהרו כמו נינג'ות לקלפיות. הם נהרו בבחירות האלה. לא משנה אם הוא היה צריך להגיד את זה או לא. לא ב-2015. אני לא חושב שהוא היה צריך להגיד את זה. הוא לא היה צריך להגיד את זה. אבל זכותו, עד דווקא הייתה זכותו להגיד את זה. לא, זכותו, אני לא אוהב את זה. לא הייתה זכותו כי הם לא נהרו. אז השאלה איך אתה מתנהל עם כזה דבר. אז מצנזר אותו, אז את תצנזרי, נו. אני לא אומרת שנצנזר, אני אומרת... אז תגידי, זה לא נכון. שווה להזכיר כאילו, מושכלת יסוד של דמוקרטיה, גם שקרים, הם בתוך חופש הביטוי. נכון. אני חושב, אבל בכל זאת, שנשיא... באמת אני אומר, עם כל העדה שלי, נשיאים, אנשים שהם כאלה לא צריכים להיות בטוויטר. לפי דעתי. זה אמור המפקח. שילכו, שיתנו את זה לעיתונאים שלהם לעשות. היי, אנחנו הפטריוטים, תודה שחזרתם אלינו. אנחנו ממשיכים עם האירוע המטלטל של היום. בשעות הבוקר יצאה הודעה מבית החולים הדסה עין כרם על מותו של סאי בריקאת, בכיר הרשות הפלסטינית, שדאג לממן משפחות מחבלים ושיבח רוצחים. התגובות המטורללות החלו כבר בהודעת בית החולים. מר סאי בריקאת הלך לעולמו ביחידה לטיפול נמרץ לבית החולים. לצערנו מצבו לא השתפר ונותר קריטי, ובתמונה של אי ספיקת רב מערכתית הוא הלך לעולמו. צוות הדסה משתתף בצער משפחתו, מוקיריו, ידידיו והעם הפלסטיני. זאת הייתה יריית הפתיחה לרצף תגובות הזויות שיותר מכל שכחו שהריקאת היה אויב של מדינת ישראל. הנה הם לפניכם. ינון, בבקשה. תודה שהעברתם לנו את השידור כאן בקונגרס. בכל מקרה, תראו, בחרנו לכם כמה תגובות. בואו נראה את של שלי יחימוביץ'. סאי בריקאת שנפטר כעת בישראל עלול להיות מאחורי המתונים הפלסטינים הדוגלים בהידברות ובמסלול המדיני. נפגשתי איתו, היה איש מתון, משעשע, אינטליגנטי. אמר לי פעם, אם את ציפי לבני וזהבה גלאון הייתן מנהיגות את ישראל, כבר היה שלום. אם צדק או לא, מצטערת על מותו ומשתתפת בצער משפחתו. זו אותה שלי, אגב, שלפני יומיים פחות או יותר אמרה על טראמפ, ברוך שפטרנו, מזוגן, מטרידן, כל הקללות, כל הזה וכל זה. טוב, בואו נה, הבנו. עטילה שומפל בי, ההתכתבות האחרונה של הריקת אחרי שנדבק, שאלתי לשלומו בתגובה, הוא דאג למשפחה שלי, וההודעה הקודמת ששלח בטרם חלה הייתה הודעת איחולי החלמה
מאבו מאזן לטראמפ. תודה, תהילה. בוא, ששיתפת. בוא נמשיך. ברק רביד, לדעתי זה מנצח. סאי בריקאת היה בן 36, לצורף למשלחת הירדנית פלסטינית בוועידת מדריד. לטקס הפתיחה הגיע כשעל הכתפיו כפייה. יצחק שמיר התפוצץ מכעס ואיים לעזוב. הכפייה נשארה, וגם בריקאת נשאר חלק בלתי נפרד מהמסע ומתן הישראלי-פלסטיני. הוא מת היום. בלי שזכה לראות את השלום. יהי זכרו ברוך. המורשת של הריקאת. מנצח, מנצח. טוב, אבל מה שרואים פה זה שלאף אחד לא אכפת שבאמת מהאיש הזה שמת, כל אלה שהם בוכים, הם בוכים, הם רק רוצים לעשות את לקבל את התגובות האלה. לא, הם פשוט מגוחכים בהם, לא מודעים. הם לא מאמינים במה שהם אומרים. זה הכיחוך שלהם מודע למגוחכיותו. יש לנו עוד... מה עם הנגבי? את הנגבי שכחתם? הנגבי, תראה לנו את הנגבי, יש גם את הנגבי. מסתבר שהימים שהוא היה בקדימה קראו לזה, אז השפיעו עליו אולי עדיין, כאילו יש שאריות. טוב, אין לנו את זה, רבותיי, כן, בבקשה. מה אתה אומר על זה, בר פליישמן? אני יכול להביע צער על מותו, אני יודע שישראל עשתה מאמץ גדול לנסות להגיע להחלמתו, מצבו לא היה טוב, כי הייתה לו, הבנתי, השתלה של ריאה לפני תקופה, הוא היה במצב קשה גם לפני הקורונה, ואני מאחל למשפחתו שלא ידעו אותם. כן, אוקיי, תראה, דבר ראשון, השמאל הישראלי יש לו באמת נטייה... הם שחררו את זה רמת אמנות של להפוך את ג'ק המרטש למיקי מאוס ואת מיקי מאוס לג'ק המרטש. משהו הזיה באמת. כאילו לא יודעים להבדיל בין טוב לרע, בין רע לטוב. אבל לי לא... סאי בריקאת לא מעניין אותי, כאילו, באמת, לא, באמת האיש הזה לא מעניין אותי, הוא אויב מבחינתי. אבל אני רואה פה איזו סמליות די אירונית. האיש הזה, סאי בריקאת, הוא הסיבה שאין שלום. ולמה? הוא נפטר בבית חולים ישראלי. את השתלת ריאה, אגב, שצחי הנגבי מדבר עליו, הוא עשה גם בישראל. האיש הזה שצעק שאנחנו אפרטהייד, שתמך באנשים ששחטו את הילדים שלנו, כן? שטען שאסור לשתף איתנו פעולה, שהיה בתנועת החרם. כל פעם כשהוא היה צריך משהו, הוא יכול לנסוע לפריז, לטפל בעצמו, הוא יכול לנסוע ללונדון, לארצות הברית. משום מה בחר לבוא לירושלים לידיים האמונות של הרופאים שלנו. כל זה, בזמן של הפלסטינים מהרחוב, אסור לעשות את הדבר הזה לקבל טיפול רפואי בישראל, כי הם הפסיקו את התאום הביטחוני בחוק. אסור. וזה מה שאנשים כמו סאי בריקאת וחבריו המושחתים מהרשות הטרוריסטית הפלסטינית עושים שנים. על הגב של הילדים הפלסטינים בונים לעצמם את הבתים וטסים במטוסים ובמכוניות פאר, וכל הסיפור הזה של השלום והתעשייה הזו זה להשאיר את הכיסים של עצמם, ואחרי זה, כשצריך באמת משהו, לילדים שלהם אומרים אל תתקרבו לישראלים, ואלינו הם באים בידיים פתוחות, כי הם יודעים שאנחנו נחבק אותם הכי טוב. אני רוצה כל מילה, ואני רוצה רק להזכיר לכם, אני חשבתי היום על הסבא רבא של בעלי, שהוא הקים את נהלל, ואחר כך הקימו את קיבוץ עין השופט, שמאל שורשי ישראלי, שאם היית תופס, בחיים הוא לא היה מדבר ככה על אויבינו, בחיים, זה לא היה קורה אף פעם. משהו התפלפ לגמרי בראש לאנשים האלה. הדבר הזה שהיה בעבר שמאל ציוני, נורמלי, שפוי, נגמר מהעולם. עם חיבור ליהדות. פס מהעולם. איך יכול להיות שאנחנו יושבים ביום כזה, ובאמת אחד האנשים, אני קראתי עליו קצת היום, בן אדם שבאמת לאורך שנים ארוכות תרח, באמת לשים מקלות בגלגלים של כל תהליך שאיכשהו היה יכול להתחיל, והדיבורים האלה של האנשים האלה, בזה השמאל באמת פורק את עצמו מכל הנכסים האידיאולוגיים שלו. אני חושב, שוב, שאני, לא אכפת לי מהעריקת הזה, לא מעניין אותי, לא מעניין אותי גם המשפחה שלו, ולא מעניין אותי העם הפלסטיני, ואני שמח שכזה המצב, כמו שתיארת, בעם הפלסטיני, בגלל זה הוא כל כך אומלל, ואין לו סיכוי לקום, להקים את עצמו אי פעם. ותודה על כך, צריך להגיד תודה. יחד עם זאת, אני חושב שכשבן אדם מת, הוא כבר מת. He's dead. אז מה הבעיה? לא צריך... מה זאת אומרת, נגמר העולם שהוא מת, או שהעולם מתקדם? לא! מה זה משנה? הוא מת כבר, הוא לא מזיק יותר. אז מה אכפת לך להיות... לא טוב להגיד לא טוב, זה לא רע. אפילו בצביעות להגיד, אוקיי, הוא מת. צריך להגיד יהי זכרו ברוך. לא, נגיד כמו שאמר... שהיה נגד הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית, יהי זכרו ברוך כתב ברק רביד, כי הוא באמת רוצה לעשות את הפרובוקציה בשביל שאנחנו נדבר עליו היום. זה הכל. אדם שברך את המחבלים שרצחו את גנדי, הוא לא ראוי
לשום הוקרה, אלא מה, אנחנו צריכים לעשות כנראה איזשהו ריסט וללמד את הילדים שלנו כבר מגיל גן. אם הוא מדבר כמו מחבל, מתנהג כמו מחבל ומעודד מחבלים, הוא מחבל. למה אתה מדבר ככה? למה אתה מדבר ככה? למה אתה עולה פה שבוע אחרי שבוע? קורא לאנשים מניאק וחזיר ושקרן ו... למה, למה, מה זה משרת? למה זה טוב? איך זה משפר את חיינו? באיזה אופן זה תורם לשיח הישראלי? למה אתה מדבר ככה? עכשיו אופן. לא יודע, תענה מתי לעצמך, אתה לא צריך לענות לי, אתה לא חייב לשדים בחשבון על כלום. תראו, זה יפה, כי לפיד בזמנו אמר לארי דרי שהוא ישקם אותו. עכשיו הוא עובד על שיקום של דודי אמסלם, שזה יפה. בסך הכל יש פה מפעל של שיקום, כן, של אחינו בני עדות המזרח. זה יפה, בבקשה. תראה, יותר מתאים לו לעבור לתחום הפסיכולוגי, הוא לא פוליטיקאי, אבל אני אומר, אתה מדבר כל כך יפה, כל כך עדין, לך לבלפור. תדבר עם האנשים, למה אתם צועקים ככה? למה אתם מקללים ככה? תפסיקו עם האלימות, למה אתם מפלגים ככה? הוא מדבר כל כך יפה, כל כך עדין. לך לבלפור. מה אתה? אתה בא לחנך אותנו? זה לא מה שהפריע. אני, תקשיבי, אני נגד דיבור לא יפה בכנסת. בכנסת צריך לדבר באופן ממלכתי. אבל איך אומרים, אמרנו, טול קורה מבין עיניך, טול פילבוקס מבין עיניך. לפני שאתה מחנך אותנו, לך לשמאל. מה שהפריע ליאיר לפיד זה המבטא. זה מה שהפריע לו. המבטא של דודי אמסלם, שהוא אחד המבטאים המזרחיים היותר חזקים פה בשנה האחרונה, לא יושב טוב באוזן האשכנזית של יאיר לפיד. קשה לו לשמוע את המרוקאית של דודי אמסלם. ואת הבעיה הזאת הוא צריך לפתור, לא דודי אמסלם. כי חלק מהגזענות המובנית, הבילט אין, של אנשי כחול לבן, אנשי יש עתיד, שזה בילט אין, זה גזענות נגד חרדים, ונגד מזרחים, ונגד ערבים במדינת ישראל. זה מה שהיה לו קשה לשמוע. אני חושב שפשוט הוא מקנה, כי אמסלם הוא פשוט סופר פופולרי. סופר פופולרי, הוא כוכב בכנסת. וכולם רואים אותו ואת מה שהוא אומר, והוא פשוט מקנה, זה יוצא לו, ואז הוא עושה את זה בצורה זאת שהוא מתחת בחגור. אולי באמת מפריע לו הסגנון דיבור, שהוא מדיבר מניאק מעל הבמה, אתה מניאק, אתה יודע, כל מיני דברים שלא אומרים ב... זה היה בן אדם שיש לו איזושהי דעה על איזשהו משהו אמיתי בעולם, ולא רק איכשהו קם בבוקר, הייתי אומר לך אולי זה הדעה שלו. זה בן אדם בלי דעות. זה אוויר חם שעומד על דוכן, כמו שאמרו שמול הבית של ראש ממשלת אנגליה, יצאה מכונית ריקה ויצאה ממנה ראש הממשלה, אז על דוכן הכנסת היה דוכן ריק ועליו עמד יאיר לפיד. אבל אני מזהה פה איזה נקודה קטנה, אולי אני מזהה לא נכון, גם נפתלי בנט התחיל קצת לדבר בשפה כן. הזאת, ולדעתי הם רואים איזשהם סקרים שאנשים, אגב, בצדק, אוקיי, נמאס להם מהפינג פונג המטופש הזה, והם מחפשים משהו. אם זה יעבוד ביום הבחירות, לא, כי ביום הבחירות הם מצביעים הלב ולא עם השכל שלך. מצביעים מהבטן, מהמבטא מצביעים. לא, לא, רק הפרנקים מצביעים. רק הפרנקים, והם בסוף מצביעים. מהשכל, ברור. איזה שאלה. טוב, עוד מישהו? במקביל קורא לכל שותפיי בציונות הדתית לבוא ולחבור לציונות הדתית אחת גדולה. ומשותפת. אתה בעד פריימריז בציונות הדתית? פתוחים לכולם ולא יוצא מן הכלל? אני בעד פריימריז, אני בעד מפקד, אני אפילו פניתי בזה לאיחוד הלאומי לבצלאל, הוא לא ענה לי ואני מנצל את ההזדמנות לפנות פעם נוספת. טוב, הגענו לפינתנו מה קורה בציונות הדתית, ועכשיו הרב רפי פרץ מציע פריימריז. פליישמן, דעתך? לא יודע, זה נראה לי סוג של התעללות בגופה פוליטית כבר, כאילו, זאת, למה הבן אדם הזה שם, למה הוא שר בממשלה, מה צריך לקרות כדי שיפול לו הסימון, אתה יודע, אני לא חושב שהוא בן אדם רע, אבל שהוא נכשל כישלון פוליטי חרוץ, וכרגע הוא מכשול, לא רק בפני המפלגה שלו, אלא רק בפני המינות. לא, אבל נראה לי שהוא קורא לבצלאל, שבנט כאילו מתלבט אליו, אז כל הכל... הוא ינצח את בצלאל בפריימריז, כן, יש לו סיכוי, אני לא בטוח שלבנט יש סיכוי לנצח את... כאילו, אז כאילו רפי פרץ מול פריימריז, הוא נעשה כמה דקות שידור, אתה יודע, נחמר הלב, ועד שיסר. אני דווקא בניגוד אליך, הייתי מקשיב טוב לפנייה של הרב רפי פרץ, כי איך אמר פה נפתלי בנט באולפן, אתמול אני חושב, בנושא של סמוטריץ', עד שזה לא סגור, זה לא סגור. סמוטריץ' צריך לחשוש. ולחשוב היטב, האם הוא באמת, כמו שאמרת, זה מפלגת אווירה, קורונה, אחדות, בצלאל לא יושב לו כל כך טוב שם בימינה, וכדאי אולי לחזור הביתה לציונות הדתית, להקים מפלגה
שתאחד את כל המפלגות, את, את הבית היהודי, את נועם, את עוצמה, לבנות משהו מחדש, אתה לא תפרוץ שמייצג את המגזר, נכון, כן. נכון, אבל יש מקום, דיברנו קודם על המגזריות, והטבריה, אולי לא, צריך קצת חשיבה רחבה. יש פה מפלגה שצריכה לדאוג לזהות היהודית של המדינה, לרוח של המדינה, אף אחד לא מטפל בזה, זו מפלגה שורשית. יש לה עוד הרבה מה לתרום, יש שבת, יש רבנות ראשית, יש כשרות, מישהו צריך לדאוג בזה. זה בא לפשט הרגל כבר מזמן, מזמן. אני חושבת שהמגזריות הזאת, ובטח הניסיון האחרון עם ההגדרות של מה נורמלי ומה לא נורמלי במדינת ישראל, הדבר הזה לא רק שלא הוכיח את עצמו, אלא הוריד את כולם מתחת לאחוז החסימה, כשהציבור הישראלי הראה לכם יפה מאוד את הדלת. אגב, כל המפלגות שטוענות כל הזמן מה נורמלי נעלם. כאזרח ערבי ישראלי וכנכה צה"ל, אני חושב שזה ראוי שבטקס הרשמי והממלכתי ביום הזיכרון לחללי צה"ל יינתן כבוד לכלל הנופלים וכל הדתות השונות. אנחנו אחים לנשק, נלחמים יחד כתף אל כתף למען המדינה. ולמרות המשפחות השכולות של חללי צה"ל, מוסלמים, נוצרים ודרוזים, מגיע לקבל ביטוי דתי בטקס כדי שיוכלו להתחבר מהמקום האישי שלהם. כמו שביום ההשבעה לצה"ל חיילים לא יהודים נשבעים על הקוראן או ברית החדשה, כדי לחוש חיבור אישי ושייכות, ככה ראוי שגם בטקס הרשמי ביום הזיכרון, בני הדתות השונות יוכלו לקבל תחושה של שייכות. טוב, סוגיה מעניינת, יוסף חדד מערבים זה לזה אומר, אני נוצרי, יש מוסלמים, יש דרוזים, אנחנו בטקס יום הזיכרון לחללי צה"ל, רוצים שיהיה איזשהו ביטוי דתי, לא רק שיקראו לצורך העניין מתהילים או יזכור וכדומה, אלא שיהיה ביטוי דתי גם של דתות אחרות שחיילים ירגישו שייכים. מה דעתך, הרב? אני אומר, קודם כל, הסוגיה הזאת של אנשים שנהרגו, לא משנה מאיזה דת הם, על המדינה, הם אנשים צדיקים, קדושים, צריכים לקבל את כל הכבוד הראוי. אבל צריך להפריד בין שתי הסוגיות, המשוואה פה לא נכונה. בסוף הטקס הוא בכותל, אנחנו מדינה יהודית, אנחנו מדינה שהיא קמה על בסיס יהודי. הכותל הוא כמו בית כנסת, יש רבנות ראשית, צריך להעביר את השאלה הזאת לרבנות הראשית, שתדון בזה בשיא הרגישות, אבל בסופו של דבר, נקודת המוצא שלנו, שאנחנו חיים במדינת ישראל ובמדינה יהודית, כמו שאם הייתי, למשל, נהרג באמריקה, אז הייתי מתחשב, הייתי יודע שאני באמריקה, יש את החוקים שמה, אני מוכן לקבל את מה שהם אומרים. במחילה רבה לדברים, מיוחד שהזכרת את הכותל, באמת במחילה, בקטנותי, אותי לימדו שבית המקדש זה לא בתפילה של יהודים. זה בתפילה של כל, לכל העמים. בתפילה יקרה לכל העמים. יש לנו פה אזרחים שבסופו של דבר מתו למען העם היהודי. עכשיו אני חושב שכל הטקס צריך לקרוא את הקוראן, או להביא מובאות מהברית החדשה. לא, אבל צריך למצוא את המקום, ואגב יוסף חדד מה שיפה בו, הוא בא בהידברות. הוא אומר, בוא נמצא את הדרך, שגם נמצא את האיזונים, וגם יהיה ביטוי במיוחד. במיוחד, כי יש לנו בתוך המגזר היהודי חלק שלא נוטל על עצמו את המשימה למות בשביל העם שלו. בשביל זה יש רבנות, בשביל זה יש רבנות, הרבנות אחרת, לפי סדרי המקום. אני חושב שמה שהוא אמר, הוא מרגש בצורה בלתי רגילה, יוסף חדד. ואני מוכן מחר לסדר בעצמי את הטקס הזה. הוא ינחה את הטקס. הכותל אמר, אני לא מאמין ב... במקומות קדושים במובן הזה שיש, זה דבר שהוא בעיניי עבודת אלילים ואפילו להאמין שמקום, המקום הזה, שם המגרש ליד הכותל המערבי הוא קדוש רק ליהודים. זה אדמה, הוא מקודש אם מקדשים אותו. עכשיו, הוא הרבה יותר בעיני רוב אוכלוסיית ישראל, הוא מקום של לאומי, בעל חשיבות לאומית ממדרגה ראשונה, ולכן צריך להגיע, וזה יכול להיות, אגב, דבר נפלא, זה יעשה, תחשבו רק שישדרו את זה בעולם ויראו כמה ישראל היא מדינה פתוחה ו... לא כל דבר מאיים על זה שאנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית, ובטח לא זה, והחיילים האלה שהם קדושי עליון, שמתו על קידוש השם, אמנם הם לא בני הדת שלנו, אבל הם מתו בשביל המדינה שלנו, איזה שאלה בכלל? אז אני אומר שוב פעם, מי שקובע מה הסדרים בכותל זאת הרבנות, והם יעשו את זה בשיא הרגישות, על פי ההלכה. יש לנו הלכה, אנחנו מדינה יהודית. שלא שופך את הדם שלו. היא מייצגת מדינת ישראל. אולי שבדיון הזה ישתתף מי ששופך את הדם. הרבנות הייתה לפני כן, הרבנים הראשיים הם אנשים שדואגים לכלל, אנחנו ממלכתיים. צריך לחשוב גם על האימא. ממידע רשמי ששלח המוסד לביטוח לאומי לארגון לוי בימים האחרונים, מתברר שגם בשנת 2019, זמן רב לאחר הנחיית היועץ המשפטי לממשלה, בדוח ועדת אמי פלמור, העביר המוסד לביטוח לאומי קצבאות הבטחת הכנסה בסך כ-30 מיליון שקלים לאמהות מוסלמיות, אשר הציגו את עצמן כרווקות חד-הוריות.
טוב, זה 30 מיליון שקלים, זה בעצם הפוליגמיה, כן? לא, זה יותר גרוע. אתה מכיר את המושג בדואית רווקה חד-הורית? שמעת על בדואית רווקה חד-הורית שלא קבורה היום 8 מטר מתחת לאדמה? זה הסיפור כאן. כן, ברור. מציגות עצמן כאימהות חד-הוריות, אבל הסיפור הוא הפוליגמיה, שהן עושות הרבה ילדים ומקבלות הרבה כסף מביטוח לאומי. אגב, גם מתפרסם, יונתן יעקובוביץ' פרסם בימים האחרונים, עם מענקי לידה ומימון חופשות לידה זה לא מספיק, יחד עם מענקי אשפוז יולדות הגיע לסכום של רבע מיליארד ש"ח בחמש שנים, בוודאי תשמחו לשמוע שביטוח לאומי מעניק למסתננים גם קצבאות ילדים. אוי אוי אוי, הם חיים כאן, כל עוד הם כאן, אתם, תקשיב, אם אתם רוצים להעיף אותם חזרה לסודן, אנא מכם, אתם בשלטון, פשוט תעשו את זה. אז למה לא לתת להם דמי אבטלה? למה לא לתת להם דמי אבטלה? בעיניי. דמי אבטלה. בטח, כל עוד אתם לא מעיפים אותם לקיבינימט בחזרה הביתה, ואתם לא עושים את זה, אתם רק עושים רעשים שאתם הולכים לעשות את זה. אני מציע איחוד משפחות, שנעלה רק... למה לא איחוד משפחות? בואי נעלה את המשפחות שלהם. יש להם משפחות בסודן. יש להם משפחות בסודן. אבל אתם לא שמעתם. אז פגיעה בזכויות אדם, מה שאת אומרת. אבל למה לא? מה עם זכויות האדם? יש לה שם סבא, אבא. הם צריכים לקבל תנאים סוציאליים. תגידי, אני משלם ביטוח לאומי בשביל שהכסף הזה ילך לשבחיות שנמצאות פה באופן לא חוקי? הם נמצאים כאן, כל עוד הם כאן צריך לדאוג להם, זה רובם ככה. מדובר פה על ילדים, מי שמקבל, בסופו של דבר זה בשביל הילדים. הילדים האלה לא חטאו, זה כמו זה תינוקות שלא חטאו. אני מציע שיכניסו לך ילדים לתוך הבית. לא בתוך הבית. תעזור לך, אבל אני... אבל אני... אבל אני... אבל אני... אבל אני... אבל אני... ותהיה הומנית, אז אנחנו יהודים. אנחנו יהודים. אני לא צריך להיכנסו לך תוך הבית. וחנון, לא עם רחום. אבל בדיוק. רגע. אנחנו לא יכולים לפלוט במדינה שלנו. איזה מין התנהגות? הרי אנחנו עושים את זה לטובתן. איתמר. כן, צריך להעיף אותם מכאן. נכון, אבל לא עושים את זה. ובשביל להעיף אותם, צריך לעודד אותם לצאת מכאן. הנה סוד קטן. כשאתה משלם לבן אדם שנכנס למדינה שלך, בניגוד לחוק, אוקיי? כסף מאוצר המדינה, קצבאות ילדים ומענקי לידה והכל, יש סיכוי שהמשפחה שלו באריתריאה תגיד לעצמה, היי, מדינת ישראל זה מקום ש... תגידי לי רק את המספר שלך. רגע, לא, תגידי לי את המספר שאת אומרת שמשם זה כבר לא. אני רוצה להגיד. מה, איפה את עוצרת? במאה אלף כסף? לא, לא, מאה אלף משתנים. לא, כי כרגע מדובר על רבע מיליארד. מדובר על רבע מיליארד. אבל רגע, אנחנו עושים את זה לטובתנו. שנייה. אנחנו עושים את זה לטובתנו, כי אם אנחנו לא ניתן את הכסף הזה, אז זה יגיע למצב קשה של פשיעה יותר גדולה. הם עושים כשלא נותנים להם. המספרים מראים שהם עושים. באמריקה אין לך ביטוח לאומי, אתה יכול לגסוס למוות, תמיד, אף אחד לא ייגש אליך פה. או להצביע הביתה. בוא לשבחיות, אנחנו צריכים לשלם מענקי לידה. לא אין לתאר. הם לא באים יותר, זה לא שהם מגיעים, יש פה כמות מסוימת. אם הם יתחילו להגיע מהים. הרי עצרנו את זה. והם מנסים להגיע מלבנון. פליישמן, אנחנו אי סגור מכל הכיוונים. זה מה שאמרו כשהם התחילו לבוא. וחוץ מזה, אנחנו צריכים את האנשים האלה. למה? כן? מי ינקה? מי ירחץ את הכלים במסעדות? זה עבדות מודרנית. את הכלים במסעדות של מי? מה זה משנה? את כל הרבדות השחרות. בניקיון, בתברואה. אולי תעשי עושים ישראלים בתנאים. מי עובד בדברים האלה? אנחנו צריכים את האנשים. לא רוצים לעבוד. כל עוד זה באמצע זה לא עובד. אוקיי, יש לנו את הסוגיה של הרפורמים. בואו נראה את זה. רבנים בציונות הדתית יוצאים היום בגילוי דעת נחרץ שלא לתת הכרה לרפורמים כלל ועיקר. על גילוי הדעת חתומים בין היתר ראש ישיבת הר המור הרב צבי טאו, הרב דוב ליאור, הרב יהושע שפירה, הרב אליקים לבנון, הרב שמואל אליהו ועוד. בתקופה האחרונה כותבים הרבנים, אנו רואים לדאבוננו כנפרצו גדרים שגדרו גדולי עולם וישנם כאלה המקיימים מפגשים ודיונים תורניים עם נציגים מהתנועה הרפורמית. פתחו הרבנים את מכתבם והוסיפו, אהבת כל יחיד ויחיד מישראל ודאי בכל תקופה היא עומדת בכל עת, אך אין בזה שום מתן היתר חלילה לשיתוף פעולה עם נציגי התנועה הרפורמית שעקרה תורה מישראל ולוחמת גם היום לעקור כל דבר שבקדושה בארצנו, בגיור, בכותל, בנישואים, בקדושת המשפחה ועוד.
טוב, הסיפור שהיה הוא שהרב אליעזר מלמד, מהר ברכה הוא לדעתי, כן. נפגש עם נציגים של התנועה הרפורמית, וזה עורר זעקה ובכתב ומחלוקת גדולה בציבור הזה החרדלי. אם נגדיר אותו ככה, אז בתור נציג החרדלים פה בדיון, הרב דרור אריה, מה אתה אומר? זה לא הציבור החרדלי, זה הציבור הדתי. רוב רבני ישראל, מקצה אל הקצה, רבנים שהם רבנים. אורתודוקסים. אורתודוקסים תמיד היו בעמדה כזאת שהרפורמים הם אחינו, אבל לעולם לא נכיר בהם, כי זה זרם שהוא לא זרם שעוזר ליהדות, הוא חותר תחת היהדות, ומה שקרה בארצות הברית, ראינו שואה שקטה, שאיבדה לנו 6 מיליון יהודים. איך אומרים, עסק כושל, בארצות הברית זה קשה, להביא את זה לכאן, אנחנו ראינו מה קרה עם התמיכה בביידן, ראינו את החבירה שלהם לשמאל, אנחנו רואים מה שהם עושים בכותל, אנחנו רואים מה שהם עושים עם הבגצים, הם כל הזמן נלחמים בכל דבר שבקדושה. אם רבי נחמן מברסלב היה חי היום, הוא היה יודע גם איך לקרב אותם וגם איך לדבר איתם, ובטח ובטח שלא היה מוחק אותם בצורה הזאת. הם יהודים, אם אתה יודע לעשות את זה לגר ולבן אדם שהוא בכלל מחוץ לך, יש הבדל בין לקרב לבין להכיר. אני חושבת להפך, הרופא, לפעמים כשהרופא אומר לחולה שהמחלה היא בסדר, הוא הורג אותו. חילוני מקבל שהוא... תינוק שנשבע. לא עניין שתינוק שנשבע. הוא לא משנה את ההלכה. הרפורמים מוצאים קדושת ארץ ישראל. צריך עוד הדבר הזה. הם נלחמו בציונות, הם נלחמים בכותל, הם נלחמים ברבנות הראשית. בעצם החריפות של המכתב הזה מלמדת שבסוף לא תהיה ברירה. זאת אומרת שהאויב שלכם מתדפק בשער ובסוף לא תהיה ברירה. ורק לקבל אותם. החריפות הייתה כבר לפני 100 שנה. לא יודע, אני לא מבין את הקטע הזה שיוצאים על בן אדם כי הוא נפגש עם יהודים, גם אם אתה לא רוצה להכיר בהם. אגב, הרב אליעזר מלמד היה לו גם בעבר, הוא הביא כל מיני נוצרים אוהבי ישראל לעבוד שם בהר ברכה בקטיף וכל מיני כאלה, ואז יצאו נגדו, והרב אליעזר מלמד נחשב, בואו נגיד במושג שאולי הבינו, סופר חרדל, בטח בהקפדה על ההלכה, בטח במה שקורה הר ברכה, והוא עדיין מצליח למצוא את הדרך. אני מבטיח לך שהרב מלמד נגד כל הכרה ברפורמים בלי לדעת, כן? אבל להיפגש עם יהודים, למה אתה תוקף בן אדם כי הוא נפגש עם יהודים? אתה גם יכול לשבת עם יהודי ולהגיד לו, תקשיב, אני לא מסכים איתך, אני חושב שהדרך שלך מסכנת אפילו את האופי היהודי של מדינת ישראל, ולהמשיך לדבר, אבל אנחנו צריכים להתחיל לדבר אחד עם השני. אנחנו בעד הידברות, אבל נגד הכרה. השנה נוסע לחברון, שבת חיי שרה. השנה החלטתי לנסוע ביום ראשון, וכשהגעתי לשם, בשעה 5 בערך, הגעתי והשוטר עצר אותי במחסום, אמר לי שאני לא יכול להיכנס, הפנה אותי בחזרה. והוא אמר שבגלל הצו של אלוף פיקוד, אני לא יכול להיות בחברון ולא בקריית ארבע. מאוד מאוד התאכזבתי. טוב, אנחנו בפינתנו, הפגנות מותר, טקס לרבין מותר, שבת חיי שרה אסור, מה, כאילו, אבל הכל שגרה, לא צריך פה להתרגש כל יום מחדש. אני חושב שזה דווקא מחמיא לאנשי חברון, כי המדינה אומרת, אנחנו רוצים לשמור עליכם בריאים שלא תמותו, אלה שהולכים להפגנות של רבין ואלה, אנחנו לא נותנים להם שעשו מה שהם רוצים, אנרכיסטים, אבל אתם, אנשים קצת עם שכל, תשמרו על החיים שלכם. כן, העניין הוא שכולם, זה לא מצחיק, כי כולם מדביקים את כולם גם בהפגנות וגם פה. אני חושב ש... זהו, אני חושב שזה בסדר. לא, אבל מאוד מקפידים, כל נושא בתי כנסת והלכה. נכון, אבל השנה לא צריך לעשות שבת חיי שרה כמו שעושים כל שנה, לא יקרה. לצערנו, אבל אין מה לעשות. נכון, לצערנו. מישהו היה פה בשבת חיי שרה? הייתי, יש לי. אני הייתי. טוב, בסדר, יאללה, בואו נתקתק, קדימה. השבוע היה את בג"ץ הלוחמות, ובית המשפט הפתיע ואמר שהוא לא מתערב. אז באמת, למה לא בנות ביחידות קרביות? למה לא להכניס בנות למשחקי כדורסל, כדורגל, לצרף אותם לביתר, למכבי? הם מבינים שגם בספורט לא משחקים משחקים, ואם בספורט לא משחקים משחקים, אז על אחת כמה וכמה שבחיי אדם. הצבא נועד להיות חד, אגרסיבי, מילנטנטי, אל תכניסו את הבנות שלנו לזירת הקרב. בסוף השבוע מת המשורר נתן זך, משורר שבאמת אפשר להגיד איחד את כל עם ישראל סביב השירה שלו, כי התברר כמה הוא היה פופולרי, הלחינו את שיריו. לומדים אותם בבית ספר, והוא באמת אדם שלקח את העברית והפך אותה
את העברית של השירה והפך אותה למודרנית בצורה בלתי רגילה. יחד עם זאת, היו לו התבטאויות מזעזעות על מזרחים, על העניין הזה שיש האנשים שבאו מהמערב ואנשים שבאו מהמערות. טוב, אני רוצה לעשות משהו שלא מקובל באולפן הזה, וזה לפרגן לראש הממשלה נתניהו. כן. היום היה דיון מיוחד בוועדה למיגור נגע אלימות בחברה הערבית, או איך שלא קוראים לוועדה הזאת. אתמול, סליחה, ראש הממשלה נתניהו הגיע לשם. זה אחת הבעיות הכי בוערות שיש כרגע לחברה הישראלית. אזרחים שלנו נרצחים ברחובות, הרבה מהם נשים, וגם יש ילדים חפים מפשע שנרצחים שם. הבעיה הזאת צריכה פתרון, וזו התחלה קטנה, אבל התחלה. אני רוצה לדבר על משפחות ששני בני הזוג נמצאים בחל"ת כבר ממרץ, ובעצם אחוז ההשתכרות שלהם ירד בין 30% ל-50%, והדבר הזה כבר נותן את אותותיו, ואני פונה פה בפנייה חמה ונרגשת לראש הממשלה ולשר האוצר, לקחת את זה בחשבון ולתת איזשהו פיצוי, כי אחרת אנחנו באמת נראה פה בחודשים הקרובים משפחות קורסות. זהו זה, כאן סיימנו, תודה לאיתמר פליישמן ולרב דרור אריה ולבני ציפר ולדינה דיין, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, ב-10:30 עדן הראלי מאיה קרמרמן, ואחרינו גיל ססובר, מה העניינים, מה קורה גיל?